אז הנה הם שחקני שתי הקבוצות עושים את דרכה מחדרי ההלבשה לכיוון מרכז המגרש כאן באצטדיון גרין נוף הגליל, ביתה של טבריה שבונה אצטדיון כבר שנים על גבי שנים בתקווה שמתישהו יהיה מוכן והקבוצה תוכל לשוב אל העיר שלה. אחד המגרשים, אפשר להגיד היפים, בעלי הנוף היפה לא בארץ, בעולם. בשקיף על הכנרת. בשקיף על הכנרת, מגרש נוסטלגי, ואנחנו כמובן מקווים שיוכלו לשוב אל עירם בהקדם. זה בוודאי ייתן תוספת כוח אדירה לעיר ובעיקר לחיבור שלה עם הקהל. אנחנו מצטרפים לטקס שמתקיים כאן כעת לזכרה של ליבי כהן מגורי. ליבי כהן מגורי, זכרה לברכה, מנרצחות מסיבת הנובה. טקס מכובד שעובר גם בשקט, אפשר גם אחרת, וטוב שכך. אז התרגשנו עם המנון הליגה, ואנחנו ערוכים ומוכנים מיד לבחון שוב את מה שמכינות כאן הקבוצות. משחק בית שני העונה של טבריה, והיא פותחת בהרכב שיכול להיות עם שלושה בלמים, יכול להיות גם שניים. אנחנו תכף נראה איפה משובץ אל חמיד, לצידו השחקנים הוותיקים, טננבאום השוער, פאצ'ו הבלם, ג'ורדן בוטקה, התחנה שלישית שלו בישראל, בילנקי, חלוצה של נתניה שמגיע להרבה מצבים, לשעבר של נתניה, שמגיע להרבה מצבים. צריך לכבוש קצת יותר, לכך מייחל אלירן חודדה. את המשחק היום ינהל מג'ד רושרוש, יסייעו לו תובל קולטונוף ושחר רחמיאן. רפאל גבע הוא השופט הרביעי כאן במשחק הזה. ובעמדת עבר, עידן ליבה ומשה בוחבוט. מה נאמר? נאחל להם ביצועים מוצלחים יותר משל הקולגות שלהם בשבועות האחרונים. ה-11 של סכנין, אותם 11 בשינוי, שני שינויים מהמשחק מול אשדוד. עמדת המגן הימני, עובדיה דרביש בחוץ, אבו עביד או גנטוס יחליפו אותו שם, וכמובן רמלינגו מהחלוץ ממדגסקר עם אשתו הקוראת ללדת מכאן בתקווה, ושמזל טוב בעזרת השם, עבדאללה חליחל ייכנס אל ההרכב במקומו. היתר אלו שפתחו והלהיבו במשך לא מעט דקות מול אשדוד, עזר להם פחות. אז סכנין כאמור במחזור הפתיחה מנצחת 2-0 את מכבי פתח תקווה. מחזור שני כמובן אירועי טרנר, שם הקבוצות נפרדות בתיקו ללא נקודות, משחק שלא התקיים כזכור והוכרע בבית הדין. ובמחזור שעבר סכנין עם משחק טוב דקות ארוכות מובילה 2-0 על אשדוד, אבל בדקות האחרונות סופגת פעמיים ומסיימת בתיקו. זהו, הכל ערוך ומוכן כאן באצטדיון הזה בנוף הגליל, ביתה של עירוני טבריה בהופעתה הראשונה בליגה הבכירה, מחזור רביעי, ליגת ווינר, הכל ערוך ומוכן. יאללה, תנו לנו כדורגל טוב, אנחנו זקוקים לזה. הנה, יצאנו לדרך
דבריה במדים הקהים תתקוף את שערו של אבוניל, בשמאל המרקע שלכם סכנין בלבן, וכבר בילנקי עם חטיפת כדור ראשונה ינסה למצוא שם את חביבה להגנת סכנין מרחיקה, ועכשיו העבירה שם על סלמן, כדור של הגנת סכנין. בינתיים שלמה, אכן, כפי שראית נכון, אל חמיד נראה בעמדת הקישור. זה אומר שטבריה כרגע בקו הגנה של ארבעה, זה כמובן גמיש, יכול להשתנות, אבל כרגע זה נראה שקו ההגנה של טבריה הוא עם שני בלמים. מנגד בסכנין, אבו עביד הוא המגן הימני, וגנטוס במרכז ההגנה יחד עם סוטירי הוא הקפריסאי. זה מורחק, עכשיו בילנקי נסגר על ידי אומה אונגה, הנה חילוץ ראשון של הקשר הבלגי של סכנין. עכשיו אבו עביד, קדימה לחליחל, בצ'ו, מכניס רגל, גודו שאורי, מרווח, נותן את הכדור לאל מקאס, גם לא הייתה הופעה טובה במשחק מול אשדוד. שחקן מצוין, מאוד יציב, שחקן עושה גם את החלק הגנתי יפה מאוד, מצטרף להתקפה, הוא תמיד נמצא בעמדות שהוא יכול גם להפקיע. בסך הכל הייתה לו הופעה מאוד מאוד טובה, אבל כמו יתר הקבוצה, נפילה גדולה מאוד במחצית השנייה, שבנס הם גם לקחו נקודה, הם יכולים גם לאבד את הנקודה הבודדת הזאת. מצד שני, מגיע לאשדוד מחמאות שב-2-0 לא נקברה, חזרה למשחק, והייתה ראויה לניצחון אפילו. אמת. קדסה נלחץ על ידי בריק ומאבד. מזורק נותן את הכדור הזה הצידה, לא מספיק טוב. שני שחקנים על הדשא, גם אחמד סלמן. גם אחד משחקני טבריה שם על הדשא. חילוף מוקדם, יש פה פציעה כבר אחרי שתי דקות. כן, נפצע. אז בינתיים, הנה, כבר סימונים לחילוף. המזורק לא יכול להמשיך, תכף נראה בדיוק. בינתיים שאלה אליכם. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? הלוואה לקניית רכב מאדם פרטי לוקחים במימון ישיר. זה פרטי. טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר. סודה סטרים זה רק סודה? צומה בועה. זה גם פפסי, גם 7-Up וגם... טעים. אני אוהב בצל! חדש! ריבן טריקוט קראנץ' רויאל עם שבבי בצל. אז חילוף כפוי בסכנין כבר אחרי 4 דקות, מזורק שם עם מתיחה. יגאל, זה אנחנו לא רגילים לראות חילופים כל כך מהירים. ממה שאני מבין, היה איזשהו ניסיון לתת לו לשחק, ומזורק הרגיש כבר ממש על ההתחלה שהוא לא יכול לשאת חלק במשחק הזה, ופירס אבו עביד נכנס במקומו, וכמובן זה שינוי שמה שאני מבין מחודדה, שיכול להיות שגם יוביל על שינוי על קר הדשא, כי אבו עביד הוא קשר אחורי ומזורק הוא פליימייקר, תכף נראה כיצד זה ישפיע. בספסל של טבריה מאוד מאוד מוכזבים מהעובדה הזאת שמזורק לא יכול להמשיך. כן, חילוף מאוד מאוד מוקדם. ופירס אבו עביד שעשה דרך יפה, לא הנה אבו נילה, מצליח להציל את הכדור, שעשה דרך יפה. אותו באשדוד מצליח, רק יחצה קצת לחול, חוזר העונה לטבריה.
עכשיו מקבל את ההזדמנות שם בהרכב, לא בהרכב, כן, כמחליף ממש בשלב מוקדם. על חשבונו של פרנקו מזורק הארגנטינאי הפצוע. דראפיץ' מאמנה של סכנין עם אתגר מעניין מאוד העונה אחרי הצלחה לא מבוטלת בשנה שעברה עם מקום בפלייאוף העליון באמצעים מוגבלים. בקיץ הזה סכנין מאבדת לא מעט שחקנים משמעותיים, צריכה לפתוח את העונה הזו בסך הכל לא רע בכלל על אף האובדן. איך זה יימשך מבחינתה. בריק עם הכדור לאחור, רון ג'י בצ'ו. עכשיו הכדור הארוך. שוב לברו של יניב בריק, שאולי הוא הולך קצת יותר קדימה, תכף נראה איך בדיוק נעמדת כאן. עירוני טבריה, לאור השינוי הכפוי שהיא מחוללת או נאלצת לבצע בדקות הראשונות. מיונגה עם כדור לא טוב, חבי בלה חוטף את זה ומנסה לצאת קדימה, מתגבר על השמירה ונותן את זה לבוטקה. ג'ורדן בוטקה, כל כולו נתון למשימות התקפיות. באשדוד ראינו אותו בשנה שעברה בהרבה מאוד משחק כמגן שמאלי בקו של שלושה בלמים. בוטקה הוא שחקן כנף, התקפי, כאן מקום שלו יאפשר לו יותר לבוא לידי ביטוי עם משהו טוב בו. לפי דעתי כשהוא שיחק בירושלים הוא היה טוב ביותר. טוב, הוא היה צעיר בשנתיים, אבל שיחק אז בכנף. הוא שיחק בכנף, הוא היה מסוכן. הוא עשית מימד התקפי חשוב מאוד לפועל ירושלים. אני לא אהבתי את המשחקים שלו באשדוד, הוא לא בלט במיוחד, ואני לא יודע עוד פה מה הוא עושה, אבל בוא נראה. באשדוד הוא שיחק בלם בעיקר. כאן במגרש הזה אגב, במגרש הזה שלמה, בוטקה כבש את אחד השערים היפים שלו בארץ במדעי הפועל ירושלים מול ריינה, במגרש הזה ממש, שהוציא ממך שירה. אתה זוכר מה אמרת אז על השער שלו? מה יכול להיות, טועיה? זה היה שמיר, זה היה שמיר, שמיר של ממש. אבל אמרת, איך הוא... רגע, בוא נראה עכשיו את סכנין עם אחמד סלמן בהזדמנות נהדרת בתוך הרחבה. הכדור הולך הצידה לטדסה, טדסה מניף רגל לפינה הקרובה, טננבאום לוקח את זה ללא קושי, דראפיץ' תופס את הראש, סלמן היה צריך לבעוט. סלמן היה צריך לבעוט, משך את הכדור יותר מדי, היה לו מצב שהוא היה יכול לבעוט לשער, הוא לא בעט. אז הנה המצב. ביתה חדשה, לא הייתה שובה לתת בו אחד הכדור הזה. ביתה לא מספיק חזקה, לא מספיק מכוונת. דחף את הכדור, זו לא הייתה ביתה בכלל. לא הייתה דחיפה של הכדור. אמרת אז על בוטקה, איך הוא מגרף אותה? גרף אותה. גרף אותה. אז האם יד אבו עביד יזכה להתגרף הערב? בוא נראה. בוטקה. כדור אחורה לבלילטי, ננסה לשלוח את בילנקי שנסגר על ידי סוטיריו. פקיעה האחרונה של בוטקה, כדור סכנין. שמענו בזמן אמת, עכשיו אפשר קצת להרחיב בנחת על השינוי הכפוי בטבריה בשל הפציעה של מזורק יגאל. אתה מדובר במתיחה בשריר ארבע ראשי, שריר שבעצם מגביל אותו מאוד בתנועה ולא רצו כמובן לקחת סיכונים. עכשיו הוא כמובן ייבדק בכדי לאמוד את מצב המתיחה ושלא מדובר חלילה בקרע, מה שיוביל לפציעה די ארוכה. דיברנו בדיווח שלנו על ג'יינדו פוקס, הקשר של בני סכנין שנטל חלק בחימום, אז בסכנין מתשתים ברגע האחרון
ואולי ניצלים כאן מהפסד טכני. בעצם בירם קיאל, המנהל המקצועי, ניגש אליו עם ירידת השחקנים לחדר ההלבשה ואומר לו, לא רשמנו אותך אלא בטופס המשחק. פוקס נראה מאוד מאוכזב, אבל לאחר שריקת הפתיחה הוא חובר ליתר השחקנים שלא נמצאים בסגל. ראינו את קיאל ואבו יונס ניגשים ליציאה של סכנין, אז כרגע לאחר שהרגיעו שם את הרוחות. בוא נראה את בלה עם הכדור לכיוון מרכז הרחבה, עובר את כולם, יגאל אתה יכול להשלים. הם הרגיעו את הרוחות, הם חוזרים גם הם ליציאה מקורבים, כנראה שהם עשו את שלהם. הומי אונגה עכשיו עם הכדור לאחור, כן, סיפור מוזר, שנדו פוקס. אבל בוא נראה עכשיו את אלמקאס, מנסה לעשות שם את הסיבוב, גודו שאורי, שם, על הריבאונד, זה הולך לאחור לאומי אונגה. עכשיו תדסה, עשה דברים גדולים ויפים בטבריה, מתנאל תדסה. ועכשיו הניסיון שלו להגביע נבלם, כן, תדסה בעצם את קפיצת המדרגה שלו בקריירה עשה בטבריה, משם קיבל את החוזה בשנה שעברה בסכנין, ושם כבר שנה שנייה. הנה בירם קיאל, אחרי שווידא את עניין פוקס, כן, יכולה להיות עוד פדיחה לא נעימה לסכנין, אבל היא נמנעת ממנה בסופו של דבר. תדסה עם הוצאת החוץ. להוצאות חוץ ארוכות, אז הנה עוד אחת מהן, בצ'ו מרחיק, וחביבאלה יכול לפתוח מעברים ולדהור קדימה. רואים חביבאלה מהיר עם הכדור, גם אוהב ומכיר את האצטדיון הזה, את פריצותיו עשה בנוף הגליל, לטיים לא ננסה לתת כדור רוחב מעניין לבילנקי, אבל אבוניל קורא יפה את המהלך. הזכרנו בשבוע שעבר את אבוניל, אני חושב שהוא אחד מהשוערים היציבים והטובים ביותר בליגה, עושה עבודה מצוינת. הוא גם בשבת האחרונה נגד מ"ס אשדוד הציל 3-4 שערים בטוחים. עכשיו עבדאללה חליחל נסה ללכת דרך שחקני הגנה, נבלם אצל אל חמיד. בצ'ו מרחיק לחוץ. 13 דקות בתוך המשחק, סכנין היא זו שמחזיקה יותר בכדור, קרובה יותר לשער של טבריה, עדיין ללא סיכונים משמעותיים. תדסה, כדור טוב לגודו שאורי, למה אצל בוטקה, כדור נשאר של סכנין. הומי אונגה קצר מדי, בילנקי מחזיר לאבוניל שמזלו הרב איכשהו מצליח להעביר את הכדור. אנטוס סלמן סוחט את העבירה, אחמד סלמן. יפה לראות איך משחקן חסר ביטחון בקצה הספסל של נתניה, נראה. הוא בפודיום שלהם כשהוא היה, הוא לא קיבל. הוא שיחק מעט מאוד שם, והעונה וקצת. גם לא קיבל להזדמנות. אבל עכשיו, רגע, בואו נראה את חביבאלה, תכף נמשיך לדבר על סלמן. חביבאלה עם הרוחב, פחות מדויק. בוטקה מגיע, ממתין, הוא מצרף יפה את בלילטי שמוציא רוחב. סוטיריו מרחיק לא טוב. זאת תהיה קרן. לא, כדור עוד לא יוצא. איכשהו סכנין יוצאת מזה. פאול. אכן, השריקה, אז רק נסגור את עניין סלמן, מעניין לראות אותו עם הכדור, בנגיעות. יש לו טכניקה אישית יוצאת מהכלל טובה. זה שחקן שמשחק, פתאום בטוח בעצמו. אתה יודע, הוא מחזיק את הכדור, את הסיבוב שלו, המסירה. יופי של שחקן, אני מאוד מאוד אוהב אותו. גם כשהיה בפועל ירושלים, הוא שיחק מעט מאוד, אני התרשמתי ממנו, שמדובר פה בשחקן כדורגל אמיתי.
אבו אקל. משאיר את זה טוב עכשיו לשי קונסטנטין. ינסה לשלוח את בוטקה, מצליח לשלוח את בוטקה. ג'ורדן בוטקה על סף הרחבה. בוטקה עובר אחד, בוטקה לרחוק! אוי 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 אוי. ג'ורדן בוטקה עם המצב הטוב במשחק. זו הבלטה שלו, אלה העמדות שלו. טיפה סיבוב יותר, הכדור הזה נכנס פנימה. זה מה שהוא גם אומר לעצמו. עובר שם באין מפרה את אבו עביד. איזה סיבוב יפה. כבר חסר 15 סנטימטר. קרוב מאוד ג'ורדן בוטקה. למעשה ההתקפה הראשונה המסוכנת של הפועל טבריה. של עירוני טבריה. עירוני טבריה. ואני עוד עם הפועל טבריה. בצדק. בשבילי אני עוד עם הפועל טבריה. בצדק. אני עוד זוכר את סוסנובסקי וגוז'ינסקי ואת גולדפרפ. בשבילי הפועל טבריה של ההיסטוריה של פעם, אתה הזכרת את המגרש עם הנוף לכנרת. כן. אני מכיר את המגרש הזה, הייתי שם, שיחקתי על המגרש הזה. אז אני זוכר את הדור היותר צעיר במרכאות של טבריה, של שנות ה-90 המאוד מוקדמות, סוף ה-80s, עם האחים דן ואחרים. אבל, כמו שאמרנו גם מוקדם יותר, זוהי עירוני טבריה, זו קבוצה אחרת, שילוב של ליטר טבריה ומועדונים אחרים, ועל כן... ההיסטוריה של הפועל טבריה, ששוב, עירונית היא זהה, היא מבחינת המועדון והרישומים בהתאחדות, לא אותו מועדון. של טבריה, אל חמיד עם חילוץ הכדור, מוריד את זה לאחור לבאצ'ו. טבריה ננסה לפתח כאן התקפה מההתחלה עם בלילתי. באופן כללי בדקות של המשחק עד עכשיו המשחק מאוד מאוד מפוזר, הרבה מאוד איבודי כדורים, קצת שני הקבוצות, המשחק לא מתעלה במיוחד לרמה נאותה, ואני עד עכשיו אנחנו לא רואים דברים מיוחדים במשחק הזה. שתי הקבוצות יכולות לשחק הרבה הרבה יותר טוב, זה לא טוב עד עכשיו, זה נראה לא טוב. אבל אנחנו רק בדקה ה-18. נכון. יש הרבה זמן לתקן, אבל זה נראה עד עכשיו חסר דיוק לחלוטין. בואו, בלעי עכשיו עם חטיפת כדור מעניינת. סלמן, שוב בלעי. מאונגה. סכנין מתחילה מההתחלה. דודו שאורי מנסה עם הדריבל, בלילתי לוקח לו ללא קושי. נסגר מיד על ידי שני שחקנים. שוב חליחה לקבל הזדמנות, ושוב הוא נסגר. אתה שם לב לאיבודי כדורים מצד שתי הקבוצות, אתה שם לב. רואה את חביבאלה, אבל נלחם. זה נוגע אחרון בכדור. סכנין תתחיל מההתחלה. Thank you.
דודו שאורי. סלמן, אל הצד השני לתדסה. טוב. דודו שאורי מנסה להחזיר לתדסה, הבת שהוא מכניס שם רגל. ניסיון למסירה כפולה, היה טוב עכשיו. אבל ביצוע פחות. היה ביצוע פחות טוב. עוד פעם כדור. ממש לא מדויק בעניין. אתה רואה, הרבה כדורים שהולכים לאיבוד. כתובת, בלי מחשבה, וזה פוגעים במשחק של הקבוצה. קונסטנטין נסה לשלוח את בילנקי, יש מצב לנבדל קטן שלו, בכל מקרה הגנת סכנין מסתדרת עם זה. המקייס. השוער שלה אבו עביד ינסה עכשיו שטבריה תראה את הכדורגל מצופפת מאוד תראה את הכדורגל כמה מסירות אחורה עושים מסירות ומוסרים אחורה עוד פעם שתי מסירות קדימה ואחת אחורה צפוף שם, טבריה מחכה את החוסר דיוק עכשיו הכדור מגיע לבוטקה, תמיד מעניין שאצלו ברגל. שניים עליו, בוטקה מנסה להגביע ונבלם. תדסה מכניס רגל, גודו שאורי, ינסה להוציא את סכנין, אבל נגמר לו המגרש. מבקש השופט רגע לעצור כדי לבחון משהו, אין מה לבחון, ממשיכים. ליל חמיד, אומי אונגה עם היד לוקח את זה כן כדור נייח לזכותה של טבריה חצי מחצית כבר מאחורינו לא ראינו שום דבר בן ואבא שהוא ניחן במשחק ראש הבנם מצטרף עכשיו להתקפה, אולי הם יצליחו במצב נייח, אולי לסכן את השאר של בני סכנין. אז בואו נראה את קונסטנטין מגביע, ואבא באמת שם, ואבא גם נוגח פנימה, אבל הדקל מונף. יש שם נבדל קטן של ואבא, כמובן שזה ייבדק. נחמיה נחוש עם ענפת הדגל. איך אני אומר? מדהים. כן, אין פה שאלה בכלל, נבדל ברור של ואבא הנפת דגל נכונה של הכוון רחמיאן הוא ידע שהיה אופסייד, אז הוא לא התאמץ אסור לו לקבל כזה כדור, יוצא מהידיים הוא מצליח לקפוץ יותר גבוה מהידיים של הבוניל זו טעות קשה מאוד של השוער, הוא ניצל פה מטעות שהייתה עולה לו בשער באשמתו הישירה אין כזה דבר, שוער יוצא בתוך החמישה מטר משל. הנה הלחץ של טבריה עושה את שלו, בילנקי עכשיו נכנס לרחבה, בילנקי לא יגיע, בוניל עם יציאה מצוינת. עכשיו הוא יצא טוב, אבל איפה היה קודם? יציאה טובה מאוד, סגירה בטיימינג טוב, מנה ב...
הבעיות. דודו שאורי. יפה מאוד. דיר לחליכל, אבל... תליכל לחליך. פאקה. היא היפה של אלחמיד לבריק, טבריה מתחילה מההתחלה. הוא לא בנם שלישי, אבל אתה יודע, הוא האחרון בהגנה בקישור, והוא מצטרף כל פעם לעמדה יותר אחורית, והוא מסריק למעשה את הקשר האחורי. נכון. חמיד, הכוונה להם חמיד. קונסטנטין עם העבירה על סלמן. שאורי שוב מאבד, בילנקי מנסה להגיע, אבל אבו עביד לפניו. סכנין חוזרת אל השוער שלה. אין מספיק פעולות, לא קורה שום דבר בתוך רחבת השערים של שתי הקבוצות. אין מצבים של ביתה וסיכון השער, השוערים חסרי עבודה לחלוטין. המשחק מתנהל ברובו עם הרבה טעויות, עם הרבה עיבודי כדורים במרכז המגרש. זה לא נראה שערים מהמצבים האלה. אוהדים שלה שמגיעים לכל מגרש, תראו אותם גם פה כ-1,500 לדלה חתי, יש פה את ה-1,500 איש שלהם, זה קהל של נאמן, יש להם את הקהל המסור הזה שלהם. בבת של טבריה אין מספיק קהל, אתה רואה, זה שהם לא משחקים בבית זה גם פוגעים קצת בכמות הקהל שמגיעה, אבל המרחק מהפעולה לטבריה הוא מאוד קצר. אנחנו לא בפעולה, אנחנו בנוף הגליל. נוף הגליל. והמרחק הוא באמת לא גדול מדי. שנה שעברה באמת שלמה הם ירחו בפעולה בלאומית. אבו עביד מול בוטקה. איכשהו זה מגיע לגודו שאורי. ועכשיו חליכל, המסירה של גודו שאורי לא טובה. ואבא מוציא את טבריה קדימה. בוטקה לידו. ואבא דוהר קדימה. בוטקה מצטרף. נותן את זה עכשיו לאלחמיד, שמניף את רגל ימין אלחמיד. לא רחוק מהמסגרת. כן, אבל ניסיון התקפה טוב, יציאה טובה מאוד של בן ואבא. ילד שגדל בטוברוק, בנה מצטיין, ומשחק כבר כמה שנים בטבריה, ומצטיין שם, וגם היום, עד עכשיו הוא עושה את העבודה שלו ועשה טוב יותר. ראית שני הבלמים, בן ואבא ואל חמיד, שניהם יצאו החוצה והצטרפו להתקפה והם הגיעו למצב ביתה, זה יפה מאוד. נזכיר, אל חמיד לא בלם היום. לא בלם, הוא צריך קישור אבל אחורי כמו בלם. כן, כן, צריך להצטרף וזה מה שהוא עשה הפעם, ודאי, השורה התחתונה שלך. וואה, שניים. בילנקי ינסה. אבו עביד ירחיק. הוא עושה ניסיונות, הוא עובד, הוא רץ על הכדורים בלינקי, אבל אתה יודע מה, הוא... כמו בנתניה, לא בלט במיוחד. הדבר המשמעותי אצלו, תשמע, זה קבוצה שלא מגיעה המון למצבים. בילנקי צריך לשפר במשהו את החדות שלו מול השאר. לפעמים הוא נדרש לשניים, שלושה מצבים עד שהוא מבקיע. זה האתגר הגדול שלו. בוא נראה את בוטקה. דברה משחקת, מרבה לשחק עליו. עכשיו ההגבעה שלו עמוקה, עמוקה מדי. מאבו ניל יוצא ולוקח, חיפש את הראש של אבו עביד, של אלחמיד, סליחה. חצי שעה בדיוק משריקת הפתיחה כאן בנוף הגליל. 0-0. סכנין מחזיקה יותר בכדור, טבריה
יותר קרובה לשער של אבו ניל. זה לצרף את בלאי. כדור נשאר של סכנין. בלאי פעם ראשונה או פעם שנייה שאתה מזכיר את השם שלו בכלל, כי הוא לא דומה למה שראינו אותו באקו בשבוע שעבר. נכון. הוא היה מאוד פעיל במשחק בשבוע האחרון נגד ממסמך אשדוד. היום כמעט ולא מורגש, ולא מצטרף מספיק להתקפה, ולא רואים אותו בכלל. הנה עם כדור החוץ, חליך אל בתוך הרחבה. קונסטנטין מרחיק. אנטוס עם העבירה על חביבאללה. כדור של הגנת טבריה. ג'י בצ'ו. אחרי שתי עונות בהפועל ירושלים, יצא בשנה שעברה להונגריה, והעונה חוזר לטבריה להוביל את מרכז ההגנה שלה, הצ'כי המקסים הזה. שיחק יפה מאוד בירושלים. באמת. שיתף שם פעולה גם עם בוטקה. כן. ועם אחמד סלמן. ובאצ'ו הוא שחקן עם משחק ראש טוב, שאוהב להצטרף במצבים נייחים. יהיה מעניין לראות אם גם זה יידרש. האמת, הספרתי לך קודם על המשחק שאמרת, הספרתי לך שבוטקה הבקיע וגירף את השחקנים עם השמיר שלו. גם באצ'ו הבקיע באותו משחק כאן באצטדיון הזה. בינתיים, בילנקי, הכדור בורח לו, ואבו ניל יוצא ולוקח. שעוד קודם יש שם הנפת דעת. פצה שניים, הוא פצה. כן. אגרסיבי מאוד בילנקי במאבקים על הכדור. הוא פירק שני שחקנים, הוא פירק, הוא חזק מאוד. הוא נכנס שם, אתה יודע, קצת יותר מדי. הנבדל קטן שלו בתחילת המהלך. תראה פה, טוב. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? חדש, Nordic Mist. משקה מוגז בטעם לימונדה ובמגוון טעמים נוספים. ביטוח רכב, זה הכי בקטנה. פשוט תשבו בוובי ובשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי, קטרפילר, הנעליים, גו בוטלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. האורה לינק יעוד מונוסון. השכונה שבה הכל מתחבר. החלה המחירה המוקדמת. חפשו עכשיו. הוא דרך עליו. לא נראה לי שהוא דרך עליו. הייתה שם פגיעה, אז בכל מקרה אבו ניל כואב שם בצווארו. ביתה עם השתי קצת מים, הוא יקום תכף. הוא לא דרך, הוא דרך. איפה? עכשיו, אתה לא רואה עם הרגל. לא, עד שם בריחה. אבל אני לא מתווכח עם זה שכואב לו. Thank you.
בוניל מאושש יחסית. תשע דקות לתוספת הזמן שבוודאי תהיה כאן. סלמן. טוב לחליכל. לבילנקי. איפה אתה מוסר? איפה אתה מוסר? בילנקי. מסירות מדויקות, כל כך שקט עם הכדור, אתה יודע, אתה רואה את, את הביטחון שיש לו, לא מתרגש, הכדור יוצא ממנו תמיד עם כתובת, יופי של בלם, שקט, רגוע, עם ביטחון, משרה אווירה טובה על ההגנה של סכנין. לא מבועל. בינתיים שעה ראשון במחזור הרביעי, ריינה עולה ליתרון בטדי, על הפועל ירושלים. משהו רע עובר על הפועל ירושלים. עכשיו את המואקל, יש לו שטח! לא רחוק מהמסגרת. גם ניסיון הזה היה ניסיון טוב. אפשר להגיד שטבריה מסוכנת יותר. שטבריה יותר מסוכנת, אפשר להגיד שהמשחק בכללותו מצדיק את ה-0-0. אין פה עוד מי מהקבוצות שהיא טובה יותר. שתיהן משחקות חלש מאוד. מדי פעם אנחנו רואים הבלחה כזו או אחרת. בעיקר יותר מצידה של טבריה. אוקל חטף שם, מקבל טיפול. אותו זהו בלילתי. מדמם. בשפה. כן. לא נורא. אוקל.
שלושה איומים על השאר של אבו ניל, אבל אף אחד מהם לא למסגרת, גם סכנין. סכנין גם זה לא. אולי עכשיו אימו מאונגה וגודו שאורי. תדסה, שוב אימו מאונגה. קשה מאוד לפצח את הצפיפות הטבריאנית. אוי אבו אביד, אוי אבו אביד. מבועל. מזרק אחורה כל הזמן, מזרק עם הבלמים, עם השוער, הוא הולך קדימה, מה בתקדו, לא מנסה פעם. משהו רע עובר עליו. תשמע, לא מגן ימני. יותר בלם ממגן, אני גם חושב יותר, אבל אתה יודע. זה אילוץ. אני הייתי בטוח שגם תסרק את המגן ימני, והוא יעבור לעמדת בלם. בסופו של דבר אני רואה שהוא מסרק בעמדת מגן ימני, וזו לא העמדה שלו. תראה כמה איבודי כדור מיותרים. עוד איבוד כדור, עוד איבוד כדור. חביבאללה, גם ממנו לא ראינו יותר מדי עד עכשיו. רחוק מהשאר, זה רחוק מהשאר, איך אתה רוצה שיהיה מסוכן? נכון. אתם רחוק מהשאר. אלחמיד עם הסיבוב, נותן את זה טוב לבילנקי. וסוטיריו מכניס רגל. באמת, תראה, המשחק לא טוב גם במחצית הראשונה, ואני מורזב יותר מבני סכנין, כי אני ממנה מצפה לי יותר. הבנת? בטח. זה הכל, אבל בסך הכל הכדורגל לא מספיק טוב, בהחלט לא מספיק את הרמה של ליגת העל, אבל זה מה יש לנו פה היום. היא האחרונה של גודו שאורי. שוב, כדור של טבריה. אבו עקל משתחרר. לא מדייק במסירה שלו. אנחנו שתי דקות לתוספת הזמן. מוטקה. טבריה מתחילה מההתחלה. זו תוספת הזמן שתהיה לנו כאן. יש דקה וחצי עד אז, אולי תתארך טיפה, אבל נראה בינתיים. זו תוספת. שוב טבריה שככה, בהתחלה אמרנו טבריה מסוכנת, סכנין מחזיקה יותר בכדור, עכשיו גם טבריה היא זו שמחזיקה יותר בכדור בדקות האחרונות. ועכשיו אל חמיד עם הרוחב. צר מדי. בילנקי ינסה להגיע, בילנקי גם מגיע, בילנקי מוציא את הרוחב! אוי אוי אוי. והנה חביבאללה בניסיון הראשון שלו, אבל הוא נבלם אצל בלאי. טבריה טובה יותר. כן, בדקות האחרונות טיפה, אבל עוד פעם. הסגירה טובה של בלאי פה. בוא נגיד שהוא הציל אולי פה שער, למה התערבות שלו מנה פה שער. בלילתי... חזק מדי, אל הידיים של אבו ניל. עכשיו תדסה לבלאי, שעובר, אבל חיפוי טוב שם של בן ואבא. מצוין, בן ואבא, אף טעות. מאבי סכנין להתקרב לאזורים המסוכנים של טבריה. שלוש דקות זו תוספת הזמן של רוש רוש. פאול. אבו
חמיד היה צריך לקבל את הסליחה, לא לזרוק את היד שלו, כי הוא לא פגע בו בכוונה. לא צריך ככה להתנהג ולבטל אותו, את היד ככה בתורה כזאת של זלזול. אילנקי. עכשיו מלילתי. מחפש את חביבלה בצד השני, הוא מוצא את קונסטנטין. אבל בלאי סוגר אותו היטב, והכדור יהיה של סכנין. סלמן. מתוך השלוש כבר מאחורינו, עכשיו אל מקייס, מיכל, הגנה של טבריה כבר מאורגנת, לסכנין יהיה קשה, ואולי עכשיו עם תדסה, סלמן, הוא מוקפץ לבעלי, בתוך הרחבה בעלי, לא ככה אבל שער של סכנין. עוד דקה אחת, דקה ועשרים שניות. אבו עביד מגביע, סלמן לא מגיע, עכשיו זה יורד לבלאי, אבל סגירה טובה של חביבלה שיכול להוציא עכשיו את טבריה קדימה. חמישה שחקני הגנה של סכנין, רק שלושה שחקני התקפה של טבריה, אבל הכדור יישאר של המארחים. המשחק הסתיים במחצית הזו ב-0-0, ברור לי לגמרי למה אין פחות מדקה. לא נראה לי שאנחנו נראה פה ניסים ונפלאות, אבל המשחק, עוד פעם, משחק לא מתאים, לא רמה, לא כלום, מעט מאוד, אכזבה גדולה מסכנין, וקצת טיפה הגיע ליותר מצבים, אבל אף ביתה לא למסגרת, הכל מחוץ למסגרת, אבל בסך הכל מישהי מרוצה פה אולי מהנקודה עד עכשיו, אולי זאת טבריה, אבל בסך הכל אני מאוד מוזר מסכנין. אבל המשחק לא טוב, משחק לא טוב, ממש משחק רע של שני הקבוצות, אתה רואה כל כך הרבה איבודי כדורים, שזה לא תואם בכלל את הרמה של ליגת העל. בוא נראה עוד כדור שהולך, חביבלה לא יגיע, אבו עביד ראשון, הנה הוא מרחיק. תוספת הזמן מאחורינו, בצ'ו יקדים את חליחל והמשרוקית בפה. סיום המחצית הראשונה כאן בנוף הגליל, 0-0, לא מספיק טוב בין טבריה לסכנין. אמרנו שסכנין ניסתה, טבריה הייתה קצת יותר מסוכנת, אבל לא באמת. זה לא, אי אפשר להגיד שהיא הייתה יותר מסוכנת, בוא נגיד שהיא באתה יותר למסגרת, אבל אף ביתה לא הלכה לכיוון השער עצמו, אלא מחוץ לשער. לכן המשחק הזה ללא שערים עד עכשיו, ובסך הכל אכזבה גדולה מצידה של שני הקבוצות. שבתם אלינו, נוף הגליל לקראת המחצית השנייה בין בני סכנין לעירוני טבריה. שינוי שמתוכנן בסכנין, באסל חורי ייכנס מיד. חילוף כפול, גם אניס פורט אייש ייכנס מיד, וזה בהחלט מעניין. השחקן המסקרן שנרכש השבוע בסכום גדול על ידי מכבי תל אביב, והושאל לסכנין עד לסיום העונה. בואו נעשה סדר, תדסה וגדו שאורי יוצאים, פורט היאש ובאסיל חורי ייכנסו במקומם. אין ספק שינוי נדרש בבני סכנין אחרי מחצית ראשונה חלשה מאוד מבחינה התקפית. אניס פורט היאש בהופעה ראשונה מאז החתימה שלו במכבי תל אביב, יהיה מעניין לראות את ביצועיו
של שחקן ההתקפה הצעיר. יגאל, בוא תעשה לנו סדר ותוסיף. זה די פשוט, בסכנין לא כל כך אהבו את המחצית הראשונה, בלשון המתה, עד כמה לא אהבו. אבו יונס ממש ירד עם שריקת המחצית לעבר אנשי הצוות המקצועי. בוא נראה רגע את ההגבה הזו של בלילטי שנבלמת לבוטקה, שוב בלילטי מיד יגאל. בלילטי מגביע, אל מקייס מרחיק, יגאל המשך. מעביר בעצם הוראות לצוות המקצועי, ודי ברור שפאטה גודשורי יסיים את חלקו המשחק. לאורך כל המחצית הראשונה הרבה מאוד צעקות של דראפיץ' כלפיו, אז אני ספורט היה שנכנס במקומו. גם בסיל חורי מצטרף, המטרה לחזק את החלק הקדמי. בסכין טוענים שם בחדר הלבשה שדראפיץ' אמר לשחקנים, איפה הייתם? לא באתם למחצית הראשונה? בואו נתחיל לשחק כדורגל עכשיו. מן העבר השני בטבריה מבקשים מהשחקנים להמשיך באותה דרך, לא בדיוק מרוצים, אבל יותר מרוצים מאשר בסכנין. תודה רבה יגאל. אז כאמור, חילוף כפול בסכנין עם פתיחת המחצית השנייה. חורי ופורת היש בפנים, תדסה וגודש אורי בחוץ. האם זה ישנה במשהו את משחקה ההתקפי הלא מוצלח של בני סכנין במחצית הראשונה? הנה עכשיו סלמן נשלח קדימה, עובר לשחק בצד ימין מול בריק. עדיין סלמן ינסה להוציא שם את הרוחב, הכדור עדיין אצלו. זה מגיע עכשיו לאלמקייס, בעמדה טובה אלמקייס, קונסטנטין ניצב שם, הוא מרחיק את הכדור. יצא החוצה, ויש של הגנת טבריה. לפי פתיחת המחצית השנייה נראה באמת ששני החילופים האלה אולי מכניסים את בני סכנין לקצב קצת יותר מהיר ויותר טוב במשחק. הפתיחה של הדקותיים האלה היא טובה מאוד מבחינה של סכנין, ואם זה יימשך ככה נראה שהם יימרו את המשחק אולי בניצחון. בתוך הדקה השלישית של המחצית השנייה, והנה טבריה יוצאת קדימה עם ג'ורדן בוטקה. עכשיו בלילטי, שריקה לעבירה על בלילטי. כדור חופשי, עירונית טבריה, שולחת גם את הבלמים שלה לאזור הרחבה, גם בת שושם, גם בן ואבא, בלילטי הוא זה שיגביע. גם אל חמיד, נוגח מצוין. אז הנה הכדור עולה, פספוס של אבו ניל, מי מגיע? מי מגיע? לא מגיע. אף אחד לא מגיע, אחמד סלמן הוא זה שמושיט את הרגל, הוא מצליח להרחיק. סכנין ניצלת כאן מספיגה, מזל גדול לאורחים. מה שקורה שחורי שנכנס משחיק יותר מאגף שמאל, היש משחיק יותר על אגף ימין, וסלמן נכנס יותר לאמצע ומשחיק אפילו יותר קדימה יחד עם חליחה כשני חלוצים.
עכשיו סכנין יוצא, תימני ספורת היה שסוחט את העבירה. בלילתי משתמש בידיו, ועל כן זה יהיה כרטיס צהוב ראשון שישלף במשחק הזה. אלי בלילתי, זה שרואה אותו. הוא חופשי סכנין. זה שיגביע, גם הפעם הבלמים מצטרפים. הנה הכדור הזה עולה, הוחק לא טוב. האם הייתה שם נגיעת יד? שופט אומר להמשיך. הוא ראה את זה. הוא ראה את זה? כן, לפי דעתי הוא ראה את זה. אנחנו נבקש לראות גם. אבל הכדור הגיע במקרה ליד. בוא נראה. לא הייתה פה כוונה לגעת בכדור ביד. לא תמיד צריך כוונה, פה לא ראינו. מה אומר מילנקי בכתף? לא יודע, תכף נראה. חמיד מהונגה איתו, כדור הולך לחביבאלה, יופי של העברת כדור לצד שני. בלילתי עם ההגבה, כדור חד, בילנקי זה הולך החוצה. רוש, האירוע עם ספק נגיעת היד נבדק, אין כאן כלום. המשחק התחדש. אל חמיד, נסה לשלוח את חביבאלה, חזק מדי. ננסה להגיע, אבל אל חמיד לפניו. כדור בחוץ. מי יש אל סכנין? לא, לא יצא, יצא. יאן חודדה, מאמנה של טבריה בשלוש העונות האחרונות. הוא מציין שבעונת 2005-2006 הוא גם היה שחקן בסכנין. נכון, עושה שם חצי עונה. כן. פורת היש עם העבירה. תזכיר את השם של חודדה שלי. ידעתי, לכן העליתי לך. באמת? רואים חביבאלה שאנחנו מכירים את הכוח ההתקפי שלו, היום עסוק בעיקר בפעולות הגנתיות, יש לו 8 חילוצי כדור, יותר מכל שחקן אחר כאן על הדשא. ואבא מחזיר בשקט לטננבאום. 55 דקות בתוך המשחק, טננבאום עדיין לא נדרש לשום פעילות כמו אבו ניל קצת שזו. אבו ניל קצת יותר נפל פה פעם אחת על הארץ בסך הכל שהוא התמגש, כן, ופספס את הקרם וכאלה, אתה יודע, זה כלום לא יותר ממה שטננבאום נדרש.
חמיד. רועד בוטקה בצד השני, כדור מצוין של אל חמיד. בוטקה משתלט נפלא, איזו עצירת כדור. בוטקה עכשיו ינסה להוציא את הרוחב, רוצה את מילנקי. הגנת סכנין מרחיקה, לא נגמר. עכשיו בריק שם. שוב בוטקה. הוא עושה את שלו בסדר, בוטקה. כן, ואל חמיד נתן לו כדור גדול. הייתה פה התקפה יפה של טבריה. בריק על הקו, סוחט עבירה. מה אתה אומר? נראה פה שער? יש עוד הרבה זמן, אני כולי תקווה. כן, הרבה. מצד שני זה כבר לא הרבה, זה מתחיל להיות כבר, מתחיל להיות צפוף עוד 35 דקות. זה כבר לא כל כך הרבה, יונתן. עוד פעם שני שלישים, המשחק כבר עבר. כדור חופשי טבריה. דרך כולם. אבו ניל נותן לזה לצאת החוצה, או לא מגיע, בכל מקרה. יוצא לחוץ. אלה מסוכנים, אם זה הולך למסגרת לשער. הכדור מקפץ כמה מטר לפני השער, ומקבל תאוצה ורץ לפינה. זה שוער קשה לקחת את הכדורים האלה. ומאונגה מחליק, וזו ההזדמנות, וגם השער של טבריה! פיראס אבו עקל מעלה את טבריה ליתרון. סטפן ומאונגה מהטובים והחשובים בשחקני סכנין, עם טעות קריטית, גורלית, הרת אסון במושגים ספורטיביים. טבריה אחת, סכנין אפס, פיראס אבו עקל. ניצול מקסימלי של טעות קשה שעולה לבני סכנין בשער, ואתה יודע מה, יש להם מספיק זמן עוד לתקן לבני סכנין, אבל בסך הכל זה אכזרי, זה טעות של השחקן לפי דעתי, השחקן הטוב של אופה, החלקה, כן? הוא החליק, ממש הוא החליק, כן, בואקל עושה אוי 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 אוי, איזה איזו החלקה, איזו החלקה, איזו החלקה, תראה איזה קורה. כן? תראה איזה קורה, מסכן. ביצוע יפה של אבו עקל בניצול ההזדמנות, בטבריה עולה כאן ליתרון. כשאבו עקל לא היה ברכב, הוא נכנס כמחליף לשחקן למזורי שנפצע בתחילת המשחק כבר בדקות הראשונות, והוא גם זה שמבקיע את השאר. תשמע, לדעתי, מצב טוב שזה השער הראשון של פיראס אבו עקל בליגת העל הישראלית, היא ליגת ווינר היום. יש לו שני שערים באזרבייג'אן, הוא קבע שלפני שתי עונות, אבל בישראל, בליגת העל, כן, שער אין, שער לו, שער. אין לו שערים? אה, זה שער ראשון או שער? שער ראשון שלו, שער ראשון שלו בליגה הבכירה. בוא נראה אם לסכנין יש את היכולת ואת הכוח לחזור חזרה למשחק הזה. קודם כל להשוות ואחר כך לחפש את הניצחון, אבל קודם כל היא צריכה לחפש את השוויון. ראינו. קהל הקטן של טבריה חוגג. אבא עם חילוץ הכדור על סלמן שטוען לעבירה. הוא נכנס בו מכון, באמת.
הנה אומאונגה, גיבור הטרגי של הערב. אכן, שער ראשון בקריירה לפרס אבו עקל בין ה-27, שיחק שלוש שנות באשדוד. לפני כן שיחק בליגה הלאומית במדי איקסל. יש ומשמעותי עבורו. אתה יודע, אבל אבו עקל שנכנס למגרש, לא בגלל שהרגע שהוא נכנס, מרגע שהוא נכנס, הוא לא היה רע, הוא שיחק לא רע לגמרי בקישור. הוא עושה דברים יפים, ואתה יודע מה, זה שהוא הלך על הכדור הזה והוא לחץ מעמדה של קשר אחורי, לחץ את אומאנגה בתוך הרחבה שלו אחרי שהוא נפל, זה לזכותו. כן. הוא שיחק בעמדה קדמית, שהוא הלך קדימה, והוא קשר שיחק יותר מאחור. זיהה את ההזדמנות, רץ בדיוק, קדימה. בדיוק, הוא רץ לתוך הרחבה. בעולם החי קוראים לזה משחרר לטרף. משחרר לטרף, בדיוק. מעט שחקנים היו רצים על אומאנגה במצב הזה. והוא ניצל נפילה שלו ועשה שער יפה. כל הכבוד לאבו עקל, הוא למעשה עד עכשיו. הוא עשה את השער לזכותה של טבריה וכל הכבוד לו. כדור ללא כתובת. תראה, למעשה אתה רואה סכנין משחק עכשיו עם ארבעה שחקנים קדמים. כן. אתה רואה, תסתכל, שני שחקנים במרכז ההתקפה. שניים בכנפיים. שניים בכנפיים. זה ארבעה שחקנים בחלק הקדמי במטרה, וזה מהתחלת המחצית שהוא הכניס את שני השחקנים. זה לא... גם את היד וגם את חורי. זה לא מקדם אותם לכדי איומים על שערו של דניאל טננבאום. בינתיים לא, אבל הם משחקים עם ארבעה שחקנים קדמים. בינתיים, פציעה של אבוניל, מקדים את בוטקה, ועם הראש מגיע ראשון אל הכדור, אבל שוב, סכנין מאבדת. עד שאבו עביד מאבד ומתקן, והכדור הולך ממנו לקרן. בלילתי עם הקרבה גדולה, אבו עביד מפספס שם. אבו עביד לא בהכרה, אבו עביד לא טוב, ממש לא טוב. הבחור הזה שחק כל כך טוב בהרבה משחקים, היום צל של עצמו. קשה לו העמדה הזאת, נזכיר אילתור כאן, אילתור במשחק ההגנה של סכנין בגלל ההיעדרות של דרוויש. קרן ראשונה לטבריה הערב, ג'ורדן בוטקה הוא זה שיגביע. אל חמיד ואבא, בצ'ו, בתוך רחבת החמש של אבו ניל. גם חביבה עלה שם. איך מפריעים לשוער שם, תסתכל. הנה הכדור של בוטקה. שחקן שטבריאני שזורק את עצמו, השופט לא מתרשם. ועכשיו בילנקי לעמוד! לא נגמר, בוטקה, בוטקה, נבלם אצל אבו עביד. לא בואי, איזה מזל, איזה מזל רע. כדור פגע בקורה כבר, אתה מבין כמה, מה היה חסר? לא היה נבדל של בילנקי, הכדור לעמוד. מה היה חסר ל-2-0 פה? לא הרבה בכלל. סכנין נערכת לחילוף כפול, מיד זה יקרה, דניאל גולני ייכנס. גם מידו בדרנה, אבל קודם לכן, טבריה ממשיכה לתקוף עם קונסטנטין ובילנקי עם נגיחה חלשה. אבל גם אחרי השער, טבריה היא זו שממשיכה להיות מסוכנת יותר. ראינו את האיומים לשער, סכנין לא מסכנת בכלל את השער של טננבאום. יגאל, אנחנו נראה כאן שינוי משמעותי, אני מניח, של דראפיץ'. יגאל. חילוף כפול בשורות סכנין, נכנסים מוחמד, הלו מידו בדרנה ודניאל גולני, עבדאלח לחל,
ואחמד סלמן יסיימו את חלקם במשחק הזה. שלושה מול שלושה, חביבל הדוער קדימה, בילנקי במרכז, הנה כדור הרוחב, נבלם אצל גנטוס לקרן טבריה. עוד משהו יגאל? כן, אז מבחינת דראפיץ' מאוד לא אוהב את משחק ההתקפה שלו, אבל הוא מכניס את בדנה שגם יוכל להזיז כדור אחרי היציאה של טדסה. לטענתו אין מי שייתן כדורים לצוות לחוליית הקדמית שלו, ומי שאמור לתת את הכדורים בדנה, החילוף יתבצע לאחר כדור הקרן. תודה רבה יגאל. קרן טבריה שוב שולחת הרבה שחקנים אל הרחבה של סכנין. בלילתי עם ההגבה, כדור חזק מדי, יצא החוצה. כן, עכשיו יעשה את החילוף. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? לפני שלוקחים הלוואה, קודם כל בנק הפועלים. והכסף אצלכם בתוך דקות. רגע, אני אמרתי את זה מהר? מפוח? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. קמבו, הצבע של ישראל. אז הנה החילוף הכפול של סכנין, גולני שקבע שער בנגיעה הראשונה שלו מול אשדוד, משחק היום בחנף שמאל. כן, העמדה הדי טבעית שלו אפשר להגיד. באסיל חורי עובר לאמצע, פורת היש לצד ימין ומידו מתחתיו. חורי הלך לשחק את התשע. נכון. אבו אקל משאיר נהדר בעקב לבוטקה שינסה למצוא את בילנקי. ההגנת סכנין מרחיקה, והנה חורי. שוב בוטקה. על אבו עביד, בוטקה ברחבה. בוטקה עוצר, מחכה. טבריה תקבל הזדמנות נוספת. הופה, איזו משיכה של הכדור. מה שהוא עשה עכשיו, איזה... אבל ההגבהה של בלילתי לא טובה, כן, שווה, שווה לראות את הפעולה הקטנה שם של בוטקה. משיכה מרשימה מאוד של הכדור, תראו מה זה יכולת אישית. הופה, השחלה. תוך כדי משיכה שם לאומי אונגה, בוטקה רוקד שם. טבריה עם 12 ניסיונות הבקעה. שניים למסגרת, אחד מהם הוא השאר כמובן, סכנין רחוק מזה. בדרנה מאבד לאבו אקל, בריק לבוטקה, מאונגה מכניס רגל, אבו ניל מעיף את זה קדימה לחורי. פאול היה פה, פאול היה פה, אתה מכנס לו כשהוא היה פה. ואבא חוטף, קיבל מכה חזקה מאוד בבטן, או אפילו מתחת לבטן. קשה לראות את זה, אבל נפקע. חורי. כן, מי בדרנה? מה? לא. בדרנה. 24 זה היה. בוטקה מנסה להקפיץ מעל אבו עביד, too much, too much. פאול. שריקה. Thank you.
את הדומיננטיות של טבריה, המספרים כאן מספרים על כך. עד עכשיו אני אגיד לך, גם בלילתי וגם קונסטנטין, שני המגינים, יחד עם הבלמים, עושים עבודה מצוינת, הם למעשה החלק החזק יותר של המשחק היום של טבריה. נכון. יופי משחק, יופי של משחק לקונסטנטין וגם לבלינטי, הם ראשונים לכל כדור, הם זזים מאוד, הם מהירים, הגנה נראית מאורגנת, אתה יודע מה, וגם לטננבום יש משחק מאוד מאוד יציב בשער, אף פיצ'ו לא עמד בשום סכנה ממשית, אבל את הדברים הקטנים הוא עושה עם ביטחון טוב, גם היציאות שלו טובות, ובסך הכל כל החלק האחורי של הקבוצה עושה עבודה מצוינת. אנחנו בתוך 20 הדקות האחרונות, סכנין לא מצליחה לשפר את רמת המשחק והאינטנסיביות שלה בשום צורה. זה כבר 18 דקות, יונתן. כן, עם תוספת וזה, כן. אני אומר, הזמן החוקי, ללא תוספת, זה כבר 18 דקות. אז מה, השעון רץ, הוא לא מחכה להם. לא מחכה. הם עדיין לא מגיעים למצבים של להבקיע. אנחנו לא רואים שום דבר גם מהיש בינתיים. נכון. אבל ראינו אותו מספיק כדי לדעת שמדובר ביהלום שעוד לא מלוטש עד הסוף, אבל יש שם בהחלט פוטנציאל גדול. הוא בוודאי עוד לא בשלב המוכנות, וזו הסיבה בין היתר שגם מכבי תל אביב השאילה אותו לעונה הזאת כדי שירוץ וישחק. הוא עוד צעיר? לא, אתה ראית בנגיעה בהובלת הכדור, כשכדור דבוק לו לרגל, אתה רואה שיש לו את היכולות ויש לו טכניקה טובה. זה לא מקרה, מה שהקרדיט שהוא מקבל הוא לא מקרי. בטח, טוב, ראינו אותו גם שוב, אני אומר, בשנה שעברה, אנחנו יודעים מה הוא שווה. קרן סכנין, בסך הכל בן 19, אני ספורת היש. בשנה שעברה קבע שער אחד. עכשיו סכנין צריכה אותו מאוד. הנה קרן לטובתה של סכנין, בוא נראה מה היא יכולה לעשות בקרן הזו. כל שחקני טבריה מתגוננים והם מצליחים להרחיק את הכדור. גולני מחזיר לבדרנה, מקבל הזדמנות להגביה שוב, אבל הוא מתמהמה והיה שם נבדל שלו, כדור של הגנת טבריה. שנקרא, ממשיכה את המחצית השנייה או את 20 הדקות האחרונות מול אשדוד, ממשיכה אותם כבר פה 75 דקות. המחצית הראשונה גם טבריה לא הייתה בשיאה, המחצית השנייה דווקא טבריה היא זו שהשתפרה, ובעיקר ניצלה טעות או מתנה ענקית שהיא מקבלת מסכנין כדי לעלות כאן ליתרון. חורי משתמש בידיים על חביבאללה, כדור טבריה, וסלובודן דראפיץ' מגיע לשלב שבו הוא עובד עצות. הוא עושה מבחינתו את כל החילופים, הוא עושה. הנה, אמרת גם שבוע שעבר, חילופים לא תמיד עובדים, וגם הפעם, על פניו היה היגיון בכל השינויים שהוא עשה, אבל הם לא מביאים את התוצרת. הנה פורט היה שמשתחררות יפה מהלחץ, אבל מידו מאבד שם, ופה יש עבירה שלו מאונגה, שיכולה להיות צהוב, אפילו יותר מזה, טאקל אגרסיבי מאוד של אומאונגה, מול עיניו של השופט שאפילו לא שולף צהוב, אז כנראה שזה לא היה כזה חמור כמו שזה נראה מפה. כן, הוא הלך פה עם שני רגליים, קפץ על הרגליים של השחקן.
של הבואקן. בוטקה. הוא יודע להחזיק את הכדור. ויודע גם לשחרר אותו מצוין לבלילטי שמוציא את הרוחב. בילנקי לא מגיע, זה יורד לאלחמיד. שוב בוטקה. כמה כיף לו שם על הקו. הוא לא נדרש לפעילויות הגנתיות יוצאות דופן כמו שהיו לו בשנה שעברה. זה שחקן שמסכן בפעילויות שלו, בחשיבה שלו. ועכשיו טננבאום עם כדור ארוך. עוד מהטבריה עם שינוי ראשון. יגאל עדכן אותנו. אוי, זה כדור טוב. בוא נחכה לראות את פורת היש, לא מגיע. עכשיו אפשר לשמוע אותך, יגאל. אז מי שיפנה את מקומו בשורות טבריה הוא דווקא וואיב חביבאללה, כי חודדה מזהה שהוא מאוד מאוד התעייף. עשה פה קילומטראז' ובעין בלתי מזוינת מרגישים באנשי טבריה שמדובר בשחקן שרץ הכי הרבה על קר הדשא. מנסור בג'י שבעונה שעברה כיחה בקבוצת הנוער של טבריה ייכנס במקומו. מעבר לך חודדה לא אוהב את העובדה שהקבוצה שלו מושרת יותר מדי אחורנית וכל הזמן צועה גם לאקל, גם לאלחמית, תמשכו אותם קדימה, תצאו קדימה. תודה יגאל. הם משחקים סכנין כאילו שהם מובילים את המשחק. תראה את האיטיות, תראה את המסירות רוחב, אחורה. אל מקייס הצידה לבלאי. טוב של אלמקייס, ועכשיו פורת היש מניף את רגל שמאל. זה איום למסגרת, אבל לא כזה שבאמת מסכן את טננבאום. ביתה לא מספיק חזקה, ובסדר באמת ממש לידיים שלו. כמו שאתה אומר, טננבאום לא היה צריך פה למתוח את העברים שלו, לעשות איזושהי פעולה מיוחדת בשביל להציל פה את הביתה הזאת. הביתה לא מספיק חזקה, לא מספיק טובה בשביל להפגיע שם. בצורה פנימה, הם צריכים לשחק פנימה, לא? כל הזמן רוחב, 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 ככה לא ייתנו גול. צריך למצוא את התזמון, למסור לעומק, בעיקר להשתדל לא לאבד. אבו אקל דוהר קדימה. איי, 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 איי. בלילתי, ועכשיו פורת היש ינסה לצאת קדימה. הוא מבצע עבירה על בלילתי. דקה 80, יונתן. אמת. טבריה רחוקה 10 דקות מניצחון שני העונה. הזמן הולך ועוזל לה, לסכנין. היא עדיין לא הגיעה למצב הבקעה. הנה, האוהדים צועקים למלחמה, מלחמה, והם משחקים כאילו הם מובילים את המשחק, סכנין. אכזבה גדולה. טבריה נערכת לשינוי חילוף כפול, גם יונתן טפר. ייכנס מיד. עכשיו בצ'ו עם הכדור לבוא של חביבאללה. גם עומר אבואב ייכנס תכף בסכנין. מוכשר שהגיע מהפועל רמת גן. בינתיים גולני, נגיעה האחרונה בכדור שלו. אבל השופט לא ראה. יש פה פגיעה, יש פה פגיעה שלו מאונגה בחביבאללה.
שיראה צהוב. צהוב לאומהונגה, איש שסומן כאיש המפתח, ובאמת איש מפתח של סכנין, אבל היום הוא בהופעה, בטח במחצית השנייה, רע מאוד. בואו נראה את הכניסה הזו שוב. זה לא יותר מצהוב, כמה שזה כואב. מי לדעתכם השחקן המצטיין של המשחק? ייכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מתנת? הלוואה לקניית רכב מאדם פרטי, לוקחים במימון ישיר. זה פרטי. טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר. ככה זה כשאתה לפני כולם. טלפון 5G Max. ביטוח דירה עשיתם? מגדל מציגה. ביטוח דירה הכולל מוצרי גיימינג ללא תשלום נוסף. חביבה עדיין על הדשא, מיד שורה של חילופים, אז איגל בוא תדווח ותעשה לנו סדר. אני בעצמי עדיין מחכה לקבל את העדכונים. בינתיים מי שיכנס בסכין, אני יודע לבשר שמדובר בעומר אבואב. חודדה מוסיף חילוף עוד לפני הפציעה של וואיב חביבאלה. יונתן טפר ייכנס. זאת אומרת, חביבאלה שאמור לצאת בכל מקרה יצא בפעימה הזאת. יש כרטיס אדום בבדיקה, איגל, אני עוצר אותך. אומהונגה, צוות עבר חושב שהיה פה אדום. אני לא חושב שהיה פה אדום. הוא לא הלך עם הרגליים קדימה, אבל בואו נראה. בואו נראה האם המשחק המסויד של אומהונגה, מה שנקרא, עולה שלב. או, אכן, בזווית הזאת יש פה נעיצה של הרגל בחביבאלה. לא, פגיעה מכוונת, הוא הולך עם ה... לא יודע, לא חושב, לא יודע. זה פגיעה אגרסיבית, זה לא יודע אם זה אדום, זה לא אדום. אבל השופט נקרא והוא ישלוף לו את האדום. ושוב אנחנו רואים מצב שבו צוות עבר מתערב הפעם שלא לצורך ומשנה את ההחלטה בטעות. רוש נופל כאן, ליבה מטעה אותו. סכנין נשארת בעשרה שחקנים, אמנם כניסה אגרסיבית. אתה מסכים איתי? 100%. לא אדום, לא אדום. לא אדום בשום פנים לא. לא אדום, שוב טעות שיפוט, שוב התערבות מיותרת של עבר, או לא התערבות, במקרה הזה כן התערבות. אומהונגה עם ערב קטסטרופלי מבחינתו, גם איבוד כדור, גם אדום, והאמת שראינו גם טאקל מסוכן שלו מוקדם יותר, וייתכן שכאן דראפיץ' היה צריך להתעורר ולהחליף אותו מוקדם יותר. אז איגל, טוב, יש פה הרבה שינויים, ואני מניח שהאדום הזה גם כן משנה במשהו את ההיערכות של סכנין, אז בואו נעשה שוב סדר מההתחלה. יגאל. אז החילופים בשורות טבריה נשארו אותם חילופים. חביבאלה שאמור להיות מוחלף עוד לפני הפציעה שלו יצא. מי שייכנס במקורו הוא מנסור בג'י. יונתן טפר נכנס להופעה שנייה, הקשר שהגיע מכבי פתח תקווה במקומו של כובש השער פיראס אבואקל, שעצמו נזכיר עלה כמחליף בדקה השלישית במקומו של מזורק. וצריך לראות האם יש שינוי בחילוף של סכנין. עומר אבואב אמור להיכנס, ממה שהבנתי אומהונגה אמור היה לצאת, אבל כמובן שיצטרכו לשנות את החילוף, וטרף נראה מי זה יהיה. זה שיצא נפתלי בעלי, המגן השמאלי, יהיה זה שיפנה את מקומו לאבואב. אבואב לקישור, גולני לעמדת המגן השמאלי. תודה, תודה. כן, ולא... אז זה מנסור בג'י, בן ה-19, מגמביה, כאמור, כפי שיגאל סיפר, שחקן הנוער של טבריה בשנה שעברה. העונה שותף רק לרבע שעה, זה בערך גם מה שיהיה לו היום, אולי אפילו פחות. איזה רבע שעה? אנחנו דקה 85. כן, כן, לא, אם תהיה תוספת כאן, אלא... יהיה 5-4 דקות, 3 דקות. אז יהיה כמעט 10 דקות, אז יתנפח, לא, יתנפח. בכל מקרה, שני שינויים בטבריה. אבואקל נכנס כבר בדקה החמישית, עשה עבודה גדולה עם השער שלו. טפר כאמור מחליף אותו. בינתיים כדור טוב לאל חמיד, שמשאיר את זה עכשיו לקונסטנטין, גבוה. כמו מגן. הוא בא תחת בדיוק כמו מגן. Thank you.
אורת היש עם העבירה. הנה בג'י, פעולה ראשונה שלו, סוטיריו צריך לסגור אותו. כדור של סכנין. ה-88, סכנין, בעשרה שחקנים. יגאל, מה תספר לנו על מה שמתחולל שם באזור הדשא? כן, יש פה איזה מעין דרמה שלא כך קשורה לכדורגל, כאשר מגיע קצין פיקוד העורף, בעצם מבקש לסיים את המשחק בשל ההנחיות החדשות. כי יש פה קצת יותר מ-30 אנשים וגם קצת יותר מ-300 אנשים. מבקשים אנשי המנהלת, אולי אנשי ההבטחה, מי שמנהל כאן את האירוע, עוד 10 דקות שהמשחק הזה יימשך. עכשיו צריך לראות האם באמת רוש יוסיף מספיק יותר מדי דקות, המשחק ייגמר לפני הזמן. כרגע התחושה שהמשחק יגיע לסיום, אבל יש כאן מעין דרמה מאחורי הקלעים. כן, נוף הגליל נכללת בהנחיות החדשות. בינתיים בוא נראה את פורת היש משתחרר. אניס פורת היש עם הכדור הצידה, לא מספיק טוב, הגנת טבריה מרחיקה. כן, נוף הגליל גם נכללת כנראה בהנחיות החדשות תוך כדי המשחק. מתעדכנות ההנחיות של פיקוד העורף, שמענו את ההודעה. לא שמענו, דווחנו על ההודעה של דובר צהל מקו חיפה צפונה. שמתחמם שם חזק מאוד שם בלבנון. כן, ונוף הגליל אולי כן, גם בקו של הסכנה, אבל בכל מקרה אין שום סיבה בעולם שלא ייתנו למשחק הזה להסתיים. ועכשיו בילנקי ננסה לשלוח את חברו. כדור נשאר של טבריה. טבעי לוקחת את הזמן. קשה לי להאמין שבדקות שנותרו לסיום המשחק, עם תוספת הזמן שלנו בדקה 85, מה זה 88, 89, סליחה, שנשארה עוד דקה לסיום המשחק החוקי. שלמה, שבוע שעבר ראינו את אשדוד, משווה דקה 90, תמיד, נחכה. ראינו גם הרבה משחקים, נכון, אבל אתה רואה שלא קורים דברים בחצי המגרש של... של טבריה, אתה רואה שהם מחזיקים את הכדור גם בדקות האחרונות. גם מאז השער סכנין לא התעוררה, לא יצרה מצבים. עכשיו בעשרה שחקנים עוד יותר קשה. מה, הייתה ביתה של היש בקושי הגיע לשער? זה מה שהיה, לא היה כלום, לא היה. והם אוכלים את השעון בצורה יפה מאוד, טבריה. דקה 90 בזמן החוקי, בוא נראה מה תהיה תוספת הזמן. אני עוקב אחרי השופט קם, נראה מה הוא מסמן פה ב... שבע דקות תוספת, זה משמעותי. וואה, זה הרבה זמן. סכנין שוב מאבד את הכל. לנקי בנבדל, בג'י בינתיים הדגל נשאר למטה, זה מגיע אליו. הנה הגמבי הצעיר, מנסה ללכת דרך שחקני ההגנה של סכנין ונבלם. הוא צריך דרך הבטן, בטח שיבדל. הפורת היש, נלחץ מהבטן.
בלילטי. סוטיריו מרחיק. פורת היאש. למה אצל בריק. את גולני, יחפש חבר פנוי, מקייס, צפוף וקשה. אל חמיד מרחיק. ומי הוא הרחיק? הגיעה מידו, יש עבירה, כדור חופשי, בני סכנין. צהוב לבאצ'ו. זה טווח טוב לביתה לשער גם. מי ייקח את זה? מידו. אבו עביד, יש לו ביתה טובה מאוד, תדע לך, אני הייתי נותן לאבו עביד לבוא את הביתה הזאת. זה איזה 3 מטר אחורה, השופט. עכשיו זה כבר טווח מורכב. מידו בדרנה ייקח את הכדור. צריך פה נס מבחינת סכנין. צריך פה בעיטה מושלמת כדי לארגן לסכנין נקודה כשאנחנו עמוק בתוך תוספת הזמן. בדרנה ברגל ימין אל החומה. הגנת טבריה מרחיקה. הכל בית ואבא. חילוף נוסף בטבריה. אבו עביד. ערב מוצלח מאוד מבחינתו, גם הגנתית, גם תרם למאמץ ההתקפי, הגנתי, הכל. זערורה שהגיע השבוע מנתניה ייכנס במקומו ל3.5 דקות, שכל תכליתן כמובן בזבוז זמן באופן טבעי. כן, את הזמן הזה השופט יוסף. הנה הוצאת החוץ, קונסטנטין מרחיק, בילנקי ינסה ויצליח להגיע ראשון אל הכדור. תראה כמה מצטרפים יפה, תראה כמה הצטרפות יש. צריך למסור את הכדור בזמן, וזה יכול להיות מסוכן מבחינת טבריה שתוכל לגמור את הסיפור. עכשיו בוטקה בתוך הרחבה, בוטקה מול אבו עביד, בוטקה עובר, בוטקה לרחבה. אוי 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 אוי, הוא עשה את זה יפה, אבל זה הלך החוצה. השתחרר יפה, רק הוא בעד את הכדור מעל המשקוף. אמת. אבל הוא עשה פעולה יפה. תראה שהוא משתחרר אחד, עובר אחד, עובר את השני יפה מאוד. בא למצב ביתה לשער, תוריד טיפה את הגוף, טיפה את הפינה החוקה, תעשה 2-0, קל. קל לך לעשות פה 2-0. 2.5 דקות. אל מקייס, פורת היאש עכשיו. מה אתה עושה? שאלה טובה. מה הוא עושה, תגיד לי, מ-50-40 מטר הוא רוצה לצאת ישר עם הביתה החדשה הזאת? טננבאום באופן טבעי מושך את הזמן, לועס את השעון ועכשיו בועט את הכדור גבוה, רחוק. הגנת סכנין לא מרחיקה טוב, שוב בוטקה מול גנטוס, בוטקה רוקד שם, הפעם הכדור בורח לו, לא, זה עדיין אצלו, בוטקה עושה בדיוק את מה שצריך לעשות, מחזיק בכדור בתבונה ובאלגנטיות
ומעביר עוד כמה שניות מהשעון. עכשיו מוצא את בלילטי. להישאר, של טבריה. עכשיו מילנקי נופל לדשא. אפשר דקה ו-20 שניות, עוד דקה ומשהו. אתה יודע מה, לא מגיע לסכנין. יום בחייו של סטפנו מאונגה, אחד הקשרים הטובים של סכנין, הוא בכלל אחד הטובים בליגה, אבל היום יום שחור מבחינתו. גם העבירה וגם האדום, גם העיבוד לגול. סטפנו מאונגה ירצה לדפדף ולשכוח את הערב הזה כמה שיותר מהר מבחינתו. פחות מדקה לסיום המשחק, זה התקפה אולי האחרונה, הניסיון האחרון של... לא, יש שם, היה חילוף, יהיו עוד כמה שניות, לא יודע. יהיה עוד דקה מעכשיו לפחות. אבל תראה איך הם משחקים כאילו הם מובילים, הם משחקים כאילו עוד. טוב, קורה פה משהו, הקהל מתבקש להתפנות על אף שהמשחק לא מסתיים. איגל, מה אומר הקרוז? הקרוז מודיע שנפתחו שערי החירום בהוראת נציגי פיקוד העורף, מבקשים מהקהל לעזוב את המשחק, והנה גם מגיעה לה, לא עוד לא שריקת סיום, אבל תראו, לא, יש עוד דקה. פשוט הולך הביתה. הקהל של טבריה לא יוכל לחגוג עם הקבוצה שלו, אבל בשל התראות פיקוד העורף, או הנחיות, סליחה, לא התראות, בשל הנחיות פיקוד העורף, הקהל מתבקש להתפנות, לפנות את האצטדיון, להתחיל להתפזר לכיוון הבית. מדובר כאן בהתקהלות גדולה מדי, בניגוד להנחיות שהתעדכנו תוך כדי הערב. ועל כן הקהל של טבריה בשקט ובסדר מופתי, גם של סכנין. פשוט קמים ועוזבים. לא, לא עבר הזמן, שלמה, היא לא שיחקו פה דקה, חכה. אתה גם רוצה למה... אני לא מה... אז חכה, לא, יש פה עוד דקה לפחות לשחק. לפחות עוד דקה. אבל השופט לא מחכה את הדקה הזאת, גם הוא מקשיב לפיקוד העורף. שריקת הסיום כאן בנוף הגליל. הפסד ראשון העונה לפני סכנין, ניצחון שני לעירוני טבריה, 1-0 קטן ורב חשיבות מהשער של פרס אבו עקל. טוב, אני חושב שניצחון צודק. טבריה הייתה ראויה לניצחון הזה, לא רק בגלל השער הזה, בגלל שהייתה יותר מסוכנת, היא בעטה יותר, היא יצרה יותר מצבי הבקעה, והיא הקבוצה הטובה לדעתי. לכן אני חושב שמגיע לה הניצחון הזה. בסך הכל אכזבה גדולה מבני סכנין, היא לא יצרה אפילו מצב ביתה אחת למסגרת במשך 90 דקות היום במשחק. היא בעטה, אבל לא מצבים מסוכנים. לא בעטה שום ביתה למסגרת, אני אומר. הביתות זה היה דחיפה של כדור, של היש, זה לא נקרא ביתה לשער. הם לא הגיעו למצב של להבקיע שער אחד, לכן הניצחון כולו מגיע לטבריה, כל הכבוד לה על הניצחון הזה. טוב, קורה פה משהו שאנחנו לא רגילים לראות במשחקים, פשוט אנשי משטרה ואנשי פיקוד העורף מבקשים מהקהל פשוט להתפנות. יש את הנהלים הקבועים של לבוא ולמחוא כפיים ולהודות לשחקנים על המאמץ, אבל הפעם הסיטואציה פה, מה שנקרא, משתנה בשל מצב העניינים. פשוט מבקשים מכולם לעזוב ולהתפנות כמה שיותר מהר.